שלום לכולם, כאן עוז מקרמל דירקט. הפעם אני רוצה להראות לכם איך עושים ריברס סירינג. בחרתי באלי 3, אחד הגרילים הפופולריים שלנו. יש לו גם סיזלזון. מעבר אינפה שלו מגיע ל-900 מעלות. הרעיון הכללי זה בעצם להדליק את המעברים של ה-LE, לתת לגריל טיפה להתחמם ולהנמיך את האש, להניח נתח או סטייק בתוך הגריל ולתת לו להאפות, לתת לו לאט לאט להגיע למצב שאנחנו רוצים שהוא יגיע, והוא לא יצלה מבחוץ כמו שאנחנו אוהבים, ואז אנחנו נעביר אותו לסיזל זון לטמפרטורה גבוהה, שתי דקות מכל צד לסיום הצריבה. זה בעצם מה שאנחנו מחפשים. אז בעצם מה שאני עושה עכשיו, אני נותן לגריל להתחמם, אני אסגור את המכסה של האלי 3, אתן לו קצת להתחמם, אביא אותו למשהו כמו 120, 130 מעלות, 140 מעלות, לא לגבהים כמו 200 ומעלה. במקרה הזה בחרתי בטיבון מטורף, אתם תכף תראו אותו. אני אעביר אותו לסיזל זון, אצלה אותו שם, אצרוב אותו טוב טוב משני הצדדים, וכמובן שאני אוכל. מי שאוכל לבד לא צריך חברים בקבר. יאללה ביי. טוב חברים, חזרתי לכם בלאלי 3. טמפרטורה שלנו בערך 130 מעלות. מעבר הימני דלוק, שני המעברים האמצעיים קבועים. סטייק קטן, קצרצר. דק, טיבון משובח. אני מניח אותו בערך פה. אני לא מטבל, אני מניח אותו כאן. רשת חמה בגלל החימום הכללי של הגריל, אבל היא לא חמה בגלל שדלוק מתחתי המבער. ומה שאני עושה, אני סוגר את המכסה, עוזב אותו עכשיו איזה 20 דקות ב-6 סנטימטר, 20 דקות, חוזר אליו כדי להפוך אותו. אז ביי בינתיים. הסטייק שלי נח בצד הקר, לא בצד החם. הוא לא חם מאוד, אפשר להפוך אותו. שמתי לו פרוב של נפוליאון כדי לבדוד את מידת החום הפנימי. טוב חברים, 53 מעלות פנים הסטייק הנהדר שלי. זה הזמן בערך להדליק את הסיזל זון. ככה נראה הסטייק. אני חושב שאני יכול להפוך אותו רק בשביל הפוזה, מה שנקרא. הוא לא צלוי, אבל הוא אפוי, אוקיי? ועכשיו אני בעצם רוצה לתת לו תהליך צריבה. סיזלזון צריך להתחמם במשך לפחות דקה בשביל שנקבל חום מקסימלי. סיזלזון נדלק, אני משאיר את הלחצן של הווסת לחוץ כמה שניות כדי שהוא יתחיל להזרים גז באופן חופשי. אני לא יודע אם רואים במצלמה, אני אעשה זום, הוא תכף יתחיל להאדים, וזה בעצם מה שאני מחפש. הסטייק שלי יעלה עוד 2 מעלות ואז אני אוציא אותו לסיזל זון לצריבה חיצונית. הצריבה תהיה כל כך חזקה ויחסית מהירה שהיא לא תעלה דרגת עשייה ממה שקורה בתוך הסטייק. חברים, 54 מעלות, זאת הטמפרטורה שאני הולך להוציא את הסטייק. סיזל זון שלי חם. אנשים לפעמים שואלים אותי למה עולות להבות ומה לעשות. קודם כל, זה המטרה הכללית, שיעלו להבות, שיתנו חריכה חזקה, להשגיח, לא צריך לשרוף את הסטייק, לא צריך שהוא יהיה שחור מפיח, אבל אנחנו כן רוצים את הלהבות, אנחנו כן רוצים את הצריבה החזקה. ממליץ לכם לעבוד עם מלקחיים ארוכים,
כדי להחזיק את הבשר, במיוחד אם הוא בנתחים כאלה גדולים, להניח אותו על הצד שלו, יש פה את הצד של השומן, שלא ייפול הסטייק, הוא לא יעמוד ככה לבד. מחזיקים כמה שניות, נותנים חריכות טובות. אתם רואים, זה כל כך חם שזה מיד מתקרמל ונהיה מוכן לאכילה. אנחנו רוצים עוד כמה שניות. הצריפה כל כך חזקה שהיא לא, נכנסת פנימה לתוך הבשר, היא רק שורפת בחוץ ולא מעלה את דרגת הצליעה. ובאמת עוד כמה שניות אנחנו פשוט נוציא אותו. שימו לב, הסימנים האלה השחורים לא היו מקודם ועכשיו הם מופיעים על הבשר. זה מראה לכם כמה הרשת חמה וכמה היא צורבת. אני לא צריך יותר מזה באופן עקרוני, אני רק צריך לתת לסטייק, לתת לו לנוח ולתת לו להירגע, לתת לנוזלים לחזור פנימה. אני חושב שאנחנו בכיוון הנכון, ועוד דקה באמת אני אוציא את זה. נראה אתכם עוד דקה עם החיתוך. שלא תגידו שאני לא מפנק אתכם בתמונה מהסרטים. הנה, שימו לב איזה תמונה, לפנתיאון. זה הצד של הסינטה. מתאים לכם הצבע? זה הצד של הסינטה, זה הצד של הפילה. עכשיו,